occhi insomma.
רשימת ההרוגים בקרב בבינצ'בל. רב סרן רועי קליין, בן 31 מאלי. סגן עמיחי מרחביה, בן 24, גם הוא מאלי. סמל אסף נמר, בן 26, מקריית ים. סרן אלכסנדר שוורצמן, בן 23, מעכו, שיובא למנוחות בשעה 10 הלילה בבית העלמין בנהריה. סמל ראשון שמעון דהן, בן 20, מאשדוד. סמל ראשון עידן כהן, בן 21, מיפו. סמל שמעון הדגה, בן 20, מקריית גת, יובא למנוחות מחר בקריית גת. סמל ראשון אוהד קלאוזנר, בן 20, מבית חורון.